פרשת חיי שרה. ואברהם אבינו משלם על מערת המכפלה 400 שקל כסף עובר לסוחר. האם המקום הזה ברשותנו? האם אנחנו יכולים להיכנס למערת המכפלה בלי לקבל אישור מהוואקף המוסלמי? נשים לב לעוד שתי מקומות בתורה, כך אומר אבי מורי שליטה. פרשת שבוע, עוד שבועיים, פרשת וישלח, יעקב אבינו קונה את השדה אשר בשכם ב100 כסיתה מאת בני שכם. האם אנחנו יכולים להיכנס למקום הזה, או שאנחנו רועדים מלהתקרב למקום הזה? והעולה על כולנה, הר הבית, דוד המלך שילם עליו מחיר מלא. האם אנחנו יכולים להיכנס למקום הזה? חוץ מהנושא ההלכתי, אני מדבר על עצם הרעיון, האם אנחנו יכולים להיכנס למקום הזה? אז ברור אם כן, שהגלות עדיין לא הסתיימה. אבל יש כאלו שחושבים שאם הגענו לארץ ישראל, ואנחנו גרים בארץ ישראל, וברוך השם יש לנו קהילות ודברים טובים וחשובים, אז כביכול הסתיימה הגלות. לדאבוננו, הקדוש ברוך הוא מתזכר אותנו מפעם לפעם שהגלות לא הסתיימה. אז מה צריך לבקש עכשיו במצב הזה? האם רק ששוב נחזור לשגרה, ובעזרת השם מסתיים המערכה, ומפוני הדרום יוכלו לחזור למקומם לחיים ולשלום? ברור שזה דבר חשוב, ברור שכואב לנו על כל המצב הזה. אבל אין צל של ספק שהקדוש ברוך הוא מזעזע את העולם. בוא נשים לב בשנים האחרונות, פעם אחרי פעם. בשביל מה הוא עושה את זה? סתם כדי להציק לעם ישראל חלילה וחס? ברור שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא אותנו למקום הרבה יותר חשוב, הרבה יותר מוצלח, הרבה יותר טוב. כתוב לנו בסוף הפרשה, על פני כל אחיו נפל, התורה מדברת על ישמעאל, אומרת התורה על פני כל אחיו נפל, והפרשה הבאה מתחילה, ואלה תולדות יצחק. כותב בעל הטורים על פי דברי פרקי דרבי אליעזר, על פני כל אחיו נפל, כאשר ישפול ישמעאל באחרית הימים, אז יהיה תולדות יצחק, יקום צמח בן דוד, משיח בן דוד מתולדות יצחק. חז"ל הקדושים שראו את האירועים האלו לא למרחק של שבוע ולא למרחק של חודש, למרחק של 1800 שנה ומעלה. הם כותבים במפורש מה הולך להיות. והם כותבים מפורש מה אנחנו צריכים לעשות. אז נוסף לכל הבקשות, נוסף לכל החיזוקים, נוסף לכל הדברים הטובים, בלי לזלזל בשום דבר. אבל חז"ל הקדושים אומרים לנו על הפסוק, אחר ישובו בני ישראל וביקשו את השם אלוקיהם ואת דוד מלכם, ופחדו אל השם ואל טובו באחרית הימים. אמר רבי שמעון בן יוחאי, בשלושה דברים עם ישראל מאס, אמרו לריבונו של עולם, לא רוצים את המלכות שלך, לא רוצים את מלכות בית דוד, ולא רוצים את בניין בית המקדש. מה צריכים לעשות? אז צריך לשוב ולבקש, אמר רבי שמעון בן מנסיה, אין מראים סימן גאולה לישראל, עד שיחזרו ויבקשו שלושתם. חז"ל הקדושים הרי מדמים את התקופה שלפני ביאת המשיח, למושג שנקרא חבלי לידה. ידוע שאם רוצים ללדת ילד חי בעזרת השם, אז זה לידה הרבה יותר קלה מאשר חלילה ילד מת. כי כאשר הילד עצמו משתף פעולה ורוצה להיוולד, אז הלידה הרבה יותר בקלות. אז אם אנחנו נשתף פעולה ונגיד לריבונו של עולם, אנחנו רוצים להיוולד, אנחנו רוצים לצאת מן הגלות, אנחנו רוצים לחזור לבית המקדש, אנחנו רוצים לסיים את האירועים האלה לא רק בניצחון של הצבא על עזה או דברים נקודתיים קטנים וחשובים, אלא במשהו הרבה יותר גדול, אז זה יקרה. רש"י הקדוש כותב בפרשת לך לך, 12 נשיאים כעננים יחלו, זאת אומרת בני ישמעאל נראים מפחיד, נראים שחורים כמו עננים, אבל ברגע אחד הקדוש ברוך הוא יפזר אותם, ואז יצמח צמח בן דוד. אז כמו שאמרנו, הכל תלוי בדבר אחד ויחיד, בפה של כל אחד ואחד מאיתנו, לפתוח את הפה שלו ולהגיד, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים לחזור למלכות שמיים, אנחנו רוצים לחזור למלכות בית דוד, אנחנו רוצים לחזור לבית המקדש, זה מה שאנחנו רוצים. שבת שלום ובשורות טובות.